סליחה, את טובה בחשבון? שלום שלום. את רוצה שתעשה באתגר? בואי אחריי. מה השם? אהוד. 2 ועוד 2 ועוד 2 שווה 6. 3 כפול 3 מינוס 3 שווה 6. איזה סימנים לשים פה כדי שיצא 6? 3 שגר! לא, זה 8. שיט, גרועה בחשבון. את אלופה, את מדהימה והיית מאוד קרובה. איך אתה בחשבון, אחי? בוא, מה השם, אחי? אני ארז, נעים מאוד. יש לך 20 שניות לפתור את המשוואה. אם אתה מצליח, אתה יכול לבחור אחד מהשערים. 2, 3, שגר! מה אתה מתמחה? פיתוח גוף. 3 שניות יש לך, אחי. הצליח, חבר'ה! כל הכבוד, אין עליך, אחי. מה אתה בוחר, אחי? לאמא? אין כמו אמא בעולם! נעשה לה גם חריטה לאמא באהבה? אפשר. קיבלת. אדיר, זה שלך. בהצלחה עם מתנה, כל הכבוד שלקחת לאמא. גם שרירי וגם גאון מתמטי, חבר'ה. תעקבו לעוד אתגרים מטורפים. אוהבים אתכם עם ישראל.